יאני? כן. הנה, יפה, הבנת. אם אני זה צורה, זאת אומרת שיש קיום בלי אני. ברור, כאמור זה קיום. השאלה תגדיר מה זה קיום, אבל תגדיר מה זה קיום. אז הוא נקרא לא, אבל תגדיר, כי זה לא ממש קיום, כי זה בלי אני, זה כבר לא ממש קיום. כשאני לוקח אובייקט בשולחן, אני מבין שהמהות שלו זה האחדות כלום. בסדר? כלום. המהות, אין. נניח, נניח. המשמעות של המשמעות, אין. נניח, נו, אוקיי. השולחן בסופו של דבר נכנס עד הסוף אליו. אחדות, אין. אוקיי. כלומר, אני מסתכל על אדם, עד הסוף, אחדות, אין. נכון. אבל זה... לא כשאתה מסתכל על מישהו אחר. על אובייקטים, על צורות. בואו נעשה אותם לשורש. צורה, כל צורה, אימהות. אם אימהות, יהיה. נניח. עכשיו, אם... אני אומר אני. אני אחזור בי התשובה, לא? אני אומר אני. עכשיו, השאלה שלי, אם אני יכול להיות קיים... בלי... ללא זהות של משהו. בואו אני אסביר למה, בואו אני אסביר למה אי אפשר, למה אי אפשר. הנה למה אי אפשר. אם אין זהות. לא אין אני. תקשיב, בואו נתקן, לא משנה, בואו נתקדם, בואו נתקדם. בואו נתקדם. הוא שאל, האם יש קיום בלי אני? התשובה היא שגם יש וגם אין. למה? כי גם קיום, זאת פעם צורה. קיום, אין קיום, זה שתי צורות. אז הראשון הוא מחוץ לקיום, אין קיום. אתה מבין? זהות. הראשון הוא מחוץ לזהות, אין זהות. הוא לפני הקיום, לא קיום. יש שאלה אחרת. נכון, אבל לפני הקיום. ללא אני, קיים מה שזה אני ומה שזה לא אני, כאחד. הבנת? מאשר. תכף נגיע לשם, תכף נגיע לשם. ברצף הלוגי תכף נגיע לשם. אז אמרנו ככה, בן אדם מגיע לחוות הקיום הבסיסית, ואז הוא חווה את החיסרון הכי גדול. הוא כאילו חווה את הרע בשורשו, את הנפרדות בשורשה. אבל הוא בעצם גם הכי קרוב לחוות את מה שיש לפני הנפרדות. כי אם אדם אומר, חסר לי מזגן, זה רחוק רחוק מהראשון. אז הוא מתחיל לצמצם, אז הוא לא אומר חסר לי משהו, הוא אומר אני עצמי חיסרון. זאת אומרת, אני עצמי זה חיסרון. זה דיכאון. ואז אם אתה מצמצם, אבל אז זה דיכאון תמיד. כן, הרבה אנשים שבדיכאון והם שואלים את עצמם למה, אין לו ענה משום דבר. לא, אני מדבר על משהו יותר מזה. זה משהו. מה? זה שואל משהו. ברור. זאת אומרת שבעצם החוויה הזאת של בן אדם שהוא רואה שהוא, מה הוא לא, זה חוויה קשה. איפה המקום של מה הוא כן? כן, מה אתה כן? אתה אחד חלקי אינסוף. בסדר. מה אתה כן? אחד חלקי, אתה צודק. תקשיב, אתה צודק. זה לא החוויה הכי קשה בעולם, לא, כאילו זה החוויה הכי קשה בעולם, אבל היא לא רעה באופן אינסופי. כי יש משהו שאני כן. נכון, זה לא אני רק, יש, איך, תקשיב, כל מה שאני לא, זה, בעצם אני לא, אבל יש משהו שאני כן. אבל יש משהו שאני כן. בדיוק, זה דווקא חייב לשים אותך מה. לא, שנייה, תראה. מתי רע לך, שאתה אומר חסר לי משהו, ככל שיותר דברים חסרים לך, יותר רע לך, נכון? עכשיו, המציאות שלנו בגודל אין סוף, נכון? ימינה, שמאלה, אין סוף, אחורה, קדימה, אין סוף. עכשיו, מי אתה? אתה אחד חלקי אין סוף. בגודל, כמה שאתה גדול, אתה אחד חלקי אין סוף. עכשיו, למה נראה לך שאתה יותר, למה נראה לבן אדם רגיל שהוא יותר גדול מאחד חלקי אין סוף? כי הוא מזדהה עם דברים אחרים. נגיד, אם כשאני אומר אני מתכוון לזה, אז אני לא אחד חלקי אין סוף, אני תופס יותר מקום מאחד חלקי אין סוף, כי יש גם את הגוף, אם כשאני אומר אני מתכוון לבית שלי, דוגמה, אז אני לא אחד חלקי אין סוף. אני יותר גדול, אני אפילו תופס כבר שטח. אם בן אדם אומר אני מתכוון אני פלוס המשפחה, פלוס הרכוש, אני זה כבר, אני לא, מה, אני אחד חלקי אין סוף, אני משהו רציני, אתה מבין? אבל עדיין זה קטן. אבל אם אתה מתחיל לצמצם, אני לא המשפחה, לא הרכוש, לא זה, לא זה, לא זה, לא זה, לא זה, לא הגוף, לא הרצונות שלי, לא המחשבות שלי, גם צמצמנו, אני לא הרצונות, לא המחשבות, לא הזיכרונות, לא זה, לא זה, אני אחד חלקי אין סוף. עכשיו, מה זאת אומרת אני אחד חלקי אין סוף? פירושו יש אין סוף דברים שאני לא. אבל זה נכון שיש משהו שכן. כי אם לא היה משהו שכן, לא הייתי יודע שאני לא. נכון, זה לא הכי רע. כי הכי רע זה שגם אני חסר את עצמי. וכשאני חסר את עצמי, אז זה גם אין בעיה. נכון? אמרנו... אם רע פירושו חיסרון, רע פירושו חיסרון. אז אם אני, אם התודעה מצליחה להזדהות רק עם הכי מינימלי,
אם התודעה מצליחה להזדהות עם הכי מינימלי, ולא מזדהה עם שום דבר מסביב, זה הכי רע. כי יש הכי הרבה חסרונות. אני חסר את זה וחסר את זה וחסר את זה, אבל זה לא רע אינסופי. זה רע אינסופי פחות אחד. למה? כי אני עדיין קיים, עדיין יש משהו. עכשיו, אם נגדיל את הרע הזה לגודל אינסופי, כאילו אני חסר גם את עצמי. אז אם אני חסר גם את עצמי, אז לא רע לי בכלל. כי אין שום חסרון. אין מי שיהיה חסר. זאת אומרת, אם יום אחד לא תרגיש את זה שאתה עצמך קיים, אז אתה גם לא מרגיש את זה שיש דברים שאתה לא. אז אתה בעצם הכל. תבין מה אני מתכוון? אבל זה תהליך, זה לא בקפיצה אחת. זה תהליך של התבוננות פנימית וכו' וכו'. תכף נסביר. עכשיו, הרעיון הוא שמצד אחד מאוד רע לך, וגם מה שחידדנו פה, רע לך, אבל לא בגודל אינסופי, כי עדיין יש משהו טוב. יש עדיין איזה ישות, עדיין אני כן משהו, אני לא רק חווה חיסרון, אני גם חווה ישות, אני גם חווה שאני ישנו. אני איננו את כל מה שאני לא, אני ישנו את מה שאני כן, ואני עדיין ישנו קצת. ואם אתה לוקח את הצעד אחד קדימה, שאתה נסה לבדוק יותר פנימה את המהלך, אז אתה בעצם גם נעלם לגמרי, אבל אז אתה גם לא יודע שאתה קיים. רגע, אבל אז אתה גם לא יודע שאתה קיים. עכשיו, איך אתה נעלם? איך נעלם? מה אתה יודע? מה הסברנו עד עכשיו? איך נעלמים? מה למדת? אני יודע איך אני כמעט נעלם. איך אתה נעלם? על ידי מי נעלם? התודעה. יכול לסגור. סגור, בסדר. מי נעלם? התודעה נעלמת. לאיפה היא נעלמת? לשום מקום. עכשיו, איך התודעה נעלמת? הייתם הרעש נעלם, אבל לא עד הסוף. עכשיו נעלם עד הסוף, אבל עכשיו קיבלנו רעש אחר. עכשיו בוא נתקדם. עכשיו, איך התודעה נעלמת על ידי הסתכלות פנימית? כשהתודעה מצליחה להסתכל אל תוכה פנימה, תחשוב שאתה זה משהו שמצליח להסתכל החוצה מתוכו, כאילו לא החוצה לשם, אני, כאילו לא אני לשם, אני לשם, אחורה, כאילו, להסתכל על הלפני האני של עצמי. תבין, עכשיו, אם אתה מצליח להסתכל על הלפני האני של עצמך, אתה בעצם לא רואה את עצמך. אוקיי, זה... רגע, שנייה, רגע. אם אתה מצליח להסתכל לפני האני של עצמך, אתה לא רואה את עצמך, אבל אתה גם לא רואה את לא עצמך. כי לפני האני של עצמי, אין אני ולא אני. זה הבנתי. אתה לא רואה, אתה לא. הבנתי. איך עושים את זה? על ידי... עכשיו אני מסביר איך עושים את זה. בוא נסביר עכשיו. איך עושים? בוא נסביר. מה ההבדל המהותי? יש מלא דרכים. בוא נסביר בעוד צורה, בסדר? מה ההבדל המהותי בין המהות הראשונה לבין כל שאר הדברים? מה ההבדל... בוא עכשיו רואים מצאת ההבדלים. מה ההבדל הכי חזק בין כל הדברים בעולם לבין מה שהיית לפני שהיית? מה ההבדל? מאוד אני אתן לך הבדל. אחד מההבדלים. שמה שהיית לפני שהיית, תמיד חייב להיות קיים. ומה שאתה, אחרי שאתה קיים, לא חייב להיות קיים. כאילו, הדבר הראשון בלי שום צורה, הוא תמיד קיים. כי הוא לא, הוא עוד לא, הוא כאילו הקיום הבסיסי. ואני, זה כבר לא הבסיסי, זה כבר אפשרי. אני יכול להיות קיים, אני יכול לא להיות קיים. אני לא אני, זה כבר שתיים. אני לא מחויב להיות קיים, אבל הבסיסי הוא מחויב להיות קיים, נכון? האם אתה מחויב להיות קיים? נכון, נכון, בדימוי שלנו, בדימוי שלנו. עכשיו, מה זה בעצם אומר? זה אומר שאם אתה רוצה להתחבר בחוויה, בתודעה, ברגש, במה שאתה רוצה להתחבר למקום של לפני הקיום, מה אתה צריך לחפש תמיד? את המחויב. זה מה שאני מסביר, ממיר ראשית קומה, אדם על האדמה. נכון? אני מסביר את זה. תחפש את המחויב. מה זאת אומרת תחפש את... כאילו, אם תחפש את המחויב בכל דבר, אתה בסוף תגיע למחויב הראשון. אתה בסוף תראה אותו. כאילו, תראה מי אתה. תבין, אתה רוצה... כמו אומר, מי אני? מי אני? איפה אני? איפה אני? מי אני? אתה רוצה לראות את עצמך. אתה רוצה לראות את עצמך. אני אסביר, זה השנייה. אתה זה הדבר שתמיד חייב להיות קיים. עכשיו, איך תגיע לדבר שאתה... עכשיו, בן אדם אומר, מה חייב להיות קיים? כלום. אוקיי, אז אני כלום, אבל זה לא נתפס. לא כלום, כלום זה גם מסוגל. נכון, נכון. לא, אני לא יכול לדבר על זה, אני לא יכול לחשוב על זה. אתה יכול לדבר על זה, נכון. לא, שנייה.
רגע, תן לי רגע לסדר. מה שאני בא להגיד ביום, יום בפרקטיקה, אם אתה רוצה להיות קיים, אל תקשיב לי. סתם, תקשיב לי. נסביר. תקשיב לי לא עד הסוף. כי אם לא תקשיב לי בכלל, גם לא תהיה קיים. אז תקשיב, בואי נקשיב מה שאני בא לומר. ביום, יום בפרקטיקה, כל דבר שאתה אומר, זה בטוח נכון, זה אולי נכון. כל דבר שאתה חושב, זה מחויב להיות נכון, או שזה אולי זה נכון? זה אפשרי או מחויב? קצרתי לתהליכים. אני מקצר אותם שנייה. זאת הבעיה, כשאתה מקצר, אתה מגיע מהר מאוד לסוף, אבל אז אתה לא מצליח להחזיק אותו. אין, אני כאילו, אם אני עושה... אם אתה שואל אותי... שקרה לך זה מה שקורה לכולם. שנייה, אני מסתכל על עצמי, מי אני, כאילו, איפה אני? אין אני. מי אני? לא, אבל אתה מתכוון אין אני למשהו אחר, אתה מתכוון אני זה לא הגוף. בסדר, אני גם זה לא המחשבה, ואני גם זה לא התחושות. אבל אני מתבונן בכולם. אבל גם אני זה לא מתבונן, ואין, אין שום, אם אני מנסה להגיד עוד משהו, זה לא מחויב. אבל עדיין יש אני. עדיין לא. זה שאני מרגיש זאת, אני זה כמו תחושה בשבילי. כמו שכואב לי, כמו שקר לי, כמו שחם לי, זה אני. תקשיב, תקשיב שנייה, תקשיב. אני רוצה לתת עוד הבדל גדול ביני לבין כל השאר. שאומר בני זה לא בני, אליעד, הכוונה בין השכל הזה. אני מסביר דרך סלולה, מדויקת, 100% עובדת. אתה רוצה לחוות את המחויב? רוצה קצת להיות מה שהיית פעם, לפני שהיית? רוצה קצת לא להיות? מסביר לך איך עושים. אתה רוצה שתהיה לך את האופציה לנוח קצת מדי פעם, לעבור ללא קיים? יש לי שלי, אני יודע להגיע לעצמי. בסדר, זה מספר, אבל הסברנו שלהגיע לעצמי כאושר... עד לשם אני יודע להגיע. נכון, נכון, אבל הבעיה שאתה לא יכול יותר. אני אתן לכם דוגמה, משל למה הדבר דומה, בסיפור, ששאלו מישהו באיזה דרך להגיע לעיר. אז הוא שתי דרכים. ואז הוא אמר לו, אתה רוצה את הקצרה והארוכה, או את הארוכה והקצרה? הוא אמר לו, תן לי את הקצרה והארוכה. אז הוא אמר, תן לי את הקצרה והארוכה. היא קצרה, תן לי. ארוכה אני אסתדר, אבל העיקר שהיא קצרה. בקיצור, אמר לו, אתה רוצה את הדרך הקצרה והארוכה, לך ימינה. הלך ימינה, אחרי חצי שעה, הגיע לעיר. אבל הייתה לו חומה. עכשיו לא יכול להיכנס לעיר. הגיע עד לעיר, אבל יש חומה. אי אפשר להיכנס. חזר אחורה, אמר לו, תקשיב, הלכתי, אמנם היה קצר, חצי שעה הגעתי, אבל... אבל אי אפשר להיכנס. אמר לו, אז אתה רוצה דרך ארוכה. עכשיו, לך משם, תצעד שם 3 ימים, אבל בסוף הדלת תהיה פתוחה. מה זאת אומרת? אתה אומר, אני הצלחתי, אני בככה, הנה הגעתי, אבל... עד לגבול. אתה מבין? אני אומר, תקשיב, לי יש דרך ארוכה, ובסוף נכנסים. עכשיו אני מסביר, מה הדרך הארוכה? אני רוצה שתסביר לי... שתסביר לי כדי שאני אבין. ברור. לא שאתה תבין, שאני... אני לא מנסה להבין. בסדר. כן. לא, במילים, שתדל שאני אבין. נו, מה להבין? תסביר לי עכשיו, איך אני עושה את הדרך הארוכה ומגיע. אני מסביר לך עוד פעם. אני מקשיב. קודם כל על ידי... שאתה עושה מצאת ההבדלים בין הקצרה לארוכה. קודם כל על ידי שאתה חוזר אחורה מהדרך הקצרה. אתה עדיין בראש שלך אינסטינקטיבית בקצרה. בסדר? אבל הקצרה יש לה לימיט. שהיא קצרה, זה כמו נגיד, אתה מצליח לזרוק חוט, נגיד לדוגמה.